את המחזמר בשורה אחת, או בשמו הערבי סאווה סאווה, מעלים בני נוער יהודי מתיכון לאובק בחיפה, ובני נוער ערבי מהמועצה האזורית עין מאהל, במטרה לנסות ולהכיר אחד את השני מקרוב וללא מחסומים, וגם ובעיקר כדי לנפץ דעות קדומות ולהתגבר על החשש מהאחר. לא הייתי מאמינה בשלום. חשבתי כאילו את הדעות מאוד קיצוניות לגבי הערבים, וזה כן פתח לאיזשהו מקום של שכן אולי אפשר לעשות משהו שהם לא כמו שתמיד התקשורת מציגה. כשאני באתי לבית הספר כאן, שיש לי חברים עכשיו יהודים, ובאמת שחברים חברים. יש לנו בדיוק את אותם בעיות בבית, אותם בעיות עם בית ספר, אנחנו עושים בדיוק את אותם דברים, מקשיבים לאותה מוזיקה, רואים את אותם תוכניות בטלוויזיה, אין באמת הבדל גדול. אז מה אם הם ערבים ואנחנו יהודים? זה לא באמת משנה. סיפור המסגרת של המחזמר נכתב מתוך החוויות האישיות של התלמידים הערבים והיהודים כאחד, מהשלב הראשון של האודישנים ועד להרמת המופע. תודה לסעדי מאדרס אל-נאס. מה? או סליחה, אולי את יכולה לעזור ללמוד את הטקסט? ההנחה הייתה שמתוך החזרות תיוולד היכרות אמיתית וחברות אמיצה, שהיא בעצם הסיפור שהיוצרים מבקשים לספר. זה בערבית, זה בעברית. לפעמים זה מדבר בערבית והוא מבין אותו. אכן הוא לא מדבר ערבית, אבל הוא מבין אותו. זה מה שאנחנו רוצים לבני הנוער, להראות לבני הנוער. אפשר לחיות, אפשר אחרת. אנחנו גם לא רוצים להיכנס למקומות, את יודעת, נגיד בכתיבה, למקומות שבהם משהו ישתמע כמו איזשהו סוג של אמירה פוליטית. ואנחנו לא באנו לפה בשביל ליצור את המפריד. אנחנו באנו פה לדבר טיפה על המפריד, אבל ליצור איזשהו סוג של כן, איזשהו ניסיון של כן יחד. רביה? מה חשבת? חאולה? מה, אתה דפוק? עם הרביה? היוצרים כאמור מבקשים להשאיר את הפוליטיקה בחוץ עד כמה שאפשר כאשר מדובר ביהודי וערבי. בני הנוער שהגיעו לכאן מבטיחים שאצלם משהו כבר השתנה. זה משנה את כל התיעוד שלנו שהייתה על יהודים. היה פחד שלנו מהם או איך לדבר איתם. גיליתי הרבה אנשים כאילו מהצדדים שלהם שמצחיק לי איתם וכיף לי איתם. וזה לא, בהתחלה זה באמת היה קצת לא טבעי, ולאף לא זה נהיה באמת טבעי.